אחרי שנים שעבדתי עם המתחרה, החלטתי לנסות את אקווניר של נרלט, מאז אני לא עוזב אותם. הצבע הזה יש לו כושר כיסוי מצוין. הצבע נתפס יפה לקיר, הרולר נקי, הרצפה נקייה. קיר מגועץ, אין נתזים בכלל. ניסיתי, בדקתי, זה פשוט מושלם. גם קיר כזה קשוח מקבל הסתרה מושלמת. שמע, הם מקצוענים בנרלט, כמה דליים חסכתי מאז שעברתי. עברתי. עברתי 100%. עברתי לאקווניר. אקווניר של נרלט. צבעתי, עברתי.